בוקר נפלא ומדהים ונפלא ובוקר טוב של עייפות סי אוי עייפות סי והיוטיוב חוזר ואתגרי האוכל חוזרים כי אני במסה מוגזמת, אני רוצה להגיע במסה הזאת יותר מ-90 קילו שזה די הרבה. כרגע אני במשקל בוקר 87, נחמד מאוד, לא עליתי יותר מדי באחוזי שומן אבל וואלה כן עליתי, אין מה לעשות, אני שמן. מפתח של האוטו בכיס ואני היום בדרך לתל אביב והסנועה. אני לא אוהב את תל אביב, בכלל. עדיין פצוע בגב, כמובן. קרית חמה, כמו תמיד. עליי, אוזניות, לא צריך. מתאם למצלמה, כי הולך להיות אתגר אוכל פסיכי לגמרי, שמיד אני אספר לכם עליו, ברגע שאני אסיים להתארגן ולהלביש לעצמי על הראש את כל הדברים שאני צריך. את זה אני צריך, את זה אני צריך. זהו. אנחנו הולכים היום לעשות אתגר אוכל מטורף, שלא עשיתי בחיים שלי, ורציתי לעשות את זה כבר הרבה מאוד זמן. אתגר אוכל מטורף עם דורי, ידיד טוב של ענבל, שהוא בעצם מלך האוכל, ככה הוא קורא לעצמו, הוא חושב שהוא יכול לאכול כמויות אוכל פסיכיות, ווואלה הוא הוכיח את זה יפה, שאכלתי איתו פיצה, אני מחמם את הקרית חמה כדי שתהיה חמה, כי איזה תהיה קרית קרה. אתגר נאגץ מטורף שהוא עשה, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות היום, אתגר נאגץ. הארוחה היחידה שאני אוכל היום זה כרגע, השעה בדיוק 12:45 בצהריים, כן, קמתי ממש מאוחר, כל הכבוד לי, מאוד אחראי. אתגר נאגץ, השיא של דורי היה 45 נאגץ. Oh my god. אני אמרתי לו שאין שום סיכוי שאני לא מנצח אותו. ואז הוא אמר לי, אין לך שום סיכוי לנצח אותי. ואז אמרתי לו, בוא נעשה אתגר. ואז אמר לי, בוא. ואז אמרתי לו, בוא נעשה את זה ליוטיוב. ואז אמר לי, בוא. ואז אמרתי לו, בוא היום. ואז אמר לי, בוא היום. אז הוא בצום, אני בצום, נותן פה את החלבון שלי. אתגר נאגץ היום במקדונלדס, שגם אינבל התחילה לאכול נאגץ, חברים וחברות, אינבל הצמחונית, החברה הצמחונית שלי. כן, כן, בחרתי לא טוב. אנחנו נאכל מלא, מלא נאגץ היום במקדונלדס, והולכת מטורף. אני די בטוח שנצליח לנצח את דורי. נראה מה שצריך לשבור את השיא של עצמו של 45, איך להגיד קלוריות. 45 נאגץ שהוא אכל פעם קודמת, שזה וואלה מרשים מאוד, מרשים מאוד. אני די בטוח שאני אוכל להגיע לזה ל-50, ואם הוא אכל יותר מ-50 אז אני אוכל 51, ואם הוא אכל יותר מ-51 אז אני אוכל 52. עכשיו נסיעה לתל אביב 50 דקות כמובן, כי תל אביב חרה עליה, ואנחנו נתראה בתל אביב, נתראות. תל אביב יא חביבי תל אביב, ובונזל פה. בונזל לקחה סאבלט יפה מאוד פה בתל אביבו, בדיזינגוף, שימו לב, דיזינגוף פה, ממש פה, הנה הוא, ממש פה, והבחור הזה ממש יכול לשמוע כל מה שאנחנו עוברים, גם הוא, כנראה שהוא עוקב אחריי. שימו לב, יש פה ילד לשון חלבון, בטוח, בטוח. גבר, מכיר את שון חלבון? אנחנו נעשה את האתגר ממש לא עכשיו. מה, צפי פיפה? לא. לא. אני אשחק. לא צריך לעשות כלים או משהו? אני צריכה. תעשי כלים, אני אשחק. תקריא את חמה כמובן בכל מקום, כי כואב לי הגב. את עושה איתנו אתגר נאגץ? לא. למה לא? כי אני השמנתי פה איזה 10 קילו. סתם קילו. כי אתה טמבל. אני לא עושה אתגר. למה לא? אני אפסיד. סיפרתי כבר שאת צמחונית. עשית הקדמה. השעה כבר כמעט חצות, אני עדיין מחכה, אני ואינבל פה בבית, משתעממים, מחכים לדורי. צריך לסדר פה קצת, לא שמנו לב עד עכשיו, היינו רק ומורתי את הפרק החדש, פרק טוב. למה לא סידרנו את השולחן? 5 שעות, להתארגן, 5 שעות. האיחור האופנתי שלך לא התקבל. הוא לא התקבל עליי. קבלו אותו דורי, יש לו תפוקת הכנסות לתוך הבטן מטורפת. היום אנחנו הולכים להזמין ממש ברגע זה, הטלפון כבר מוכן. טוב, אנחנו מזמינים 100. 100? מקסימום יהיה לך? לא, 96. לא, תזמינו לי בנפרד, אני לא רוצה להיות כלולה בעד. כלולה, כלולה. מקדונלד סגור, אין ולוג. שומע? אתה ילד, אני אוכל במקדונלד כל כך הרבה שלך. תביא את זה. הופה, הופה, אתה תקשיב, זה כבד רצח. מה זה? מה זה? סליחה, אני רוצה את זה. מה זה? מגבת, מגבת חוף. שאוט אאוט למקדונלדס, חברים וחברות, לא ממומן מקדונלדס. לטס גו! יא באדי! כמה יש לנו פה? 100? 105. 105? כל אחד מקבל 50, וזהו, כאילו לא יהיה יותר מזה. ואני 5. תגיד לי, מה, אתה צוחק עליי? וואו! הוא התפרק פה. חסר לנו נאגץ אחד. וואי, אבל אני שמעתי על סיפור שלמישהו היה חסר נאגט, והביאו שליח עם נאגט אחד. וואלה, לא הבנתי. 50 נאגץ. לובלי, 50 נאגץ לתוך הגוף שלי. וואי, זה ריח מדהים. טוב, 50 נאגץ, אין הגבלת זמן. תאכל איך שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה, כמה שיותר. איפה הנייר? איזה נייר? נייר זה טוב. או, יפה דורי, תעשה שטויות. זה הבלוג שלי, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה? לובלי. היי, יפה. יש לנו טיימר? רגע, 3, 2, 1, ו... או, לובלי. מה זה התחלנו? עברו 4 דקות.
נשארו 2 ו-4 מה? אני לא יודע אם אני מסיים 50. וואו, יש פה אינסוף. זה נראה כמות לאירוע. אתה יודע שהיה איזה כתבה על מישהו שאכל 800 ו-6 נגץ, שבאמת? מה? אני חושב שהמקסימום נגץ שבן אדם יכול לאכול זה 805. מה? הוא 4 דקות, זה עזר שלי. טוב, יפה. וואי, חניף זה עוזר קצת, לא? זה לא עוזר. אני מותח לך את כל הצ'קרות. רפרנס לבלוג של ההמבורגר, רואים אותי שמחזיקה כיסוני תרן, לא רואים שזה פנים. אבל רואים שאני אומרת, אני אוכלת כיסוני תרן, ועכשיו אני אוכלת נאגט. עברו 7 דקות. 23, נשאר לדורי. וואו, יותר מחצי אכלת. וואו. ואת הסבבה? נראה נשאר לך פחות. 22. מה? יא, וואי, אתם ממש קרובים, ממש. בסדר? כן. מה בין, אני לא. וואי, אתה עוקב אני ממש פה. כן, אתה נראה. כן, כבר לא טעים. וואי, נורא. אז לא! למה הביאו לנו את המגריבת הזאת? נראה לי כי קנינו קנייה ממש מוגזמת. איך? אתם צריכים לשנוא אותנו את זה. מה אתה נותן לי לעשות? תגיד לי, מה? דורי, אם אתה כאילו נותן עבודה מטורפת, אתה יכול להגיע לזה, אתה לא... במה? אני לא אוכל מהר. גרוב ולאכול מהר. נגט אחד, להיות שווה לדורי לפי הקודם שלו. הוא עלה 45 וחצי בשבע. וחצי? נחבת חצי? וואו. עכשיו הייתי מסיים, אתה היית ממשיך? לא. עוד 5. דורי, איפה אתה דורי, הבאחרונים, דורי? אתה חייב לסבור את הסיס שלך. מתי לך הזדמנות כזאת עוד פעם? Two fucking more nuggets. לא מאמין שאתה הצלחתי, נשבע. יואו, ניצחון ראשון. אני מתרגשת. זה הזמן שלכם, חברים וחברות, לשים סאב. פלינג לרוץ. מה זה, שמת לי נגץ רמאי. לכבוד הדבר היפה והאחרון הזה, שאינבל תאכל אותו. נכדון! Calm down, נדלי דדלי דדלי. Let's fucking go. Oh my god. וואו, זה דוחה ממש. למה אתה לא אחד? המצב שכיבה. דורי, איך אתה? מה, זה נורא. קשה. אנחנו רוצים לחשב כמה קלוריות בדיוק הכנסנו עכשיו, תביא לבדוק. 960 ו-24 בדיוק. וואי, אני אומר, זה עבד. ופה הנגצים האחרונים של דורי שלא סיים, זה אפס. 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 1970. מה? 1970. כן. זהו? 50 נגץ? 51. 51, 2000 קלוריות, בקיצור. 2000 קלוריות. 2000 קלוריות ל-50 נגץ? זה פשוט קצת, זה ביזיון, זה מביך. זה, אני לא מתגאה בזה. כן, זה ממש לא נורא, זה נכנס לך בתפריט. לגמרי, אנחנו אפילו לא ביום צ'יט. מה זה 2000 קלוריות? אני אוכל 4 ביום. יש לי עוד 2000, בוא נזמין עוד 50. טוב, דורי, סיכום הוולוג, איך היה לך? לא, לא מוגזר דווקא. האמת שהייתי בטוח שאני אוכל אפילו לא 40, ועשיתי 42. 42 זה ברכה. מיני סיכום של הוולוג היפה הזה, שאכלת 5 נגט ובעצם צמחונית. אכלתי 6. אני צמחונית שאוכלת נגט. טבעונית לשעבר, יש שאומר. אני המצאתי משהו חדש. לי היה מאוד טעים. זה היה ניצחון ראשון, ואני מתרגשת. זה היה בכלום זמן. אני פספסתי, ולא בדקתי כמה זמן, אבל זה היה בערך 20 דקות. אבל זה ירוץ כזה, וזה יספר בזה. כי יש לנו עורך ממש טוב. טוב, אז אני אסכם את הדבר היפה הזה שהיה פה עכשיו, חברים וחברות, אני סביה, יש לי ריח של נגץ מהאצבעות, מלא שמן, זה עכשיו באזור הבטן שלי, בקרוב זה יהיה באזור האסלה. היה מאוד כיף, היה קשה, אני שמח! וואו, יאה, ניצחון, ולוג ראשון, ולוג ניצחון ראשון, שהצלחנו לעמוד ביעדים שנתנו לעצמנו. אל תוותרו על היעדים שלכם לעולם, חברים וחברות. אנחנו עכשיו ברצף ניצחונות, אין הפסדים יותר בוולוגים שלי. אין. תודה רבה לכל העוקבים, תודה רבה לכל מי שעושה פה סאב לערוץ, וזה הזמן לעשות פלינג ברגע זה עכשיו סאב לערוץ, מי שעדיין לא עוקב. אוהב את כולכם, כולכם חלבונים, אני עכשיו חלבונים מאוד כי יש בי הרבה מאוד אוף. להתראות חברים בוולוג הבא. תל אביב, אני שונא אותך, תל אביב.